אוספים הכינו חנויות צעצועים. בובת ברבי הפכה לזחל. ומי יזכה היום בטווילה מונסטר היי קריפאוור פאטי? ברוכים הבאים למדפי הבובות. אני לידה אנג'לוויל, וזה חדשות הבובות של השבוע. חדשות הבובות. בובות חדשות הגיעו לחנויות בישראל. אז במהלך כמה ימים של הפסקת אש זמנית, טיילנו בין החנויות הארץ בדרום, כדי להכיר את המבחר והופתענו לטובה. מצאנו מג'יק מיקסס היפות והחמודות בעידן 2000 ופירת האדום. בנוסף, בפירת נתקלנו בבובות מונסטר היי G3. נקווה שזה רק ההתחלה, ובהמשך אנחנו נראה בובות מונסטר היי שונות בכל החנויות בארץ. טויזרס שימח אותנו עם בובות ליידי באג אנד קאט נואר, ואם מישהו עדיין מחפש שאריות של בובות ברבי דה מובי, עדיין יש שם. בקטנה, אבל יש. בכל אחד מהם יש חידושים של דיסני, ברבי וריינבו היי. אם אתם אוהבים סרטונים בסגנון דול הנטינג, אתם יכולים לעבור לשורטס של הערוץ הזה, כי אני מנסה עכשיו כל פעם כשאני הולכת לחנויות בעירות אחרים, ואולי בהמשך גם במדינות אחרות, להראות לכם מה מצאתי שם. חדשות הבובות! מטל החליט לשגע את העצבים של אספני הבובות עם מחירה שלו של בובות הפופולריות של מונסטר היי. כל מי שחבר במטל קריאשנס כמוני קיבל מייל עם ספירה לאחור עד הרגע שמחירה הזאת הייתה צריכה להתחיל, חיכינו לזה כל כך, וברגע שנכנסנו לאתר כשקיבלנו את ה-0-0 מחירה התחילה, תיכנסו, אתר לא עבד. הוא לא עבד פחות או יותר במשך 6 דקות. אני לא יודעת אם זה היה ניתוק של כל העולם או רק בארץ, כי הייתי בקשר עם חברה בארץ והם קיבלו אותה בעיה כמוני, אבל ברגע שאתר חזר לעצמו, כמעט כל הבובות היו סולד אאוט. תודה רבה, מטל. מה הקטע? דבר יחיד שמרגיע אותי, שלא פספסתי את סט של ג'ק וסלי ואת אלבירה, כי הם בסופו של דבר לא היו שם, והיו צפויים להיות שם, זה מה שאשכרה התכוונתי לקנות. יש מצב שבגלל מה שקרה באתר, מטל קריאשנס התחילו באותו שבוע לעשות סייל 1+1. בובות הכי מעניינות במבצע הזאת היו בובות דיסני רדיאנס קולקשן ובובות הקוסמים הגדולים של הארי פוטר. אבל גם פה הם החליטו לעשות טריק. פרופסור אלבוס דמבלדור של הארי פוטר ו... נסיכת דיסני אורורה רדיאנס קולקשן לא זמינים במבצע הזאת. וזו הבובות שרציתי לקנות! חדשות הבובות! בערד, בתאריכים בין 6 ל-9 בדצמבר, במתנס העיר תתקיים תערוכת בובות של מאספים. חנוכה 2023. התערוכה הזאת מתקיימת כבר 7 שנים, לזכרו של חייל שנפל בשם בנימין רוזנבלום. את התערוכה מארגנים אוריו. אירינה ויוסי. השתתפות בתערוכה וכניסה ללא תשלום. למי שמעוניין להגיע, אני אשאיר את הלינק בתיבת המידע. חדשות הבובות! ב-22 לנובמבר היא שוחררה במטל קריאשנס בובה שלישית ואחרונה של הארי פוטר הקוסמים הגדולים. פרופסור אלבוס דמבלדור. לא מזמן, ממש לפני יציאת האוסף של קוסמים הגדולים, לצערנו מת שחקן שבין היתר שיחק את דמבלדור בהארי פוטר. קוראים לו מייקל גמבון, הוא היה בן 82. בובה דומה לו מאוד, אז סביר להניח שמעריצים האמיתיים של הסדרה מאוד ירצו אותו לאוסף. בדרך כלל איכשהו לאוסף שלי אני מעדיפה בובות של דמויות רעות, אבל הפעם מאשר וולדמורט רע אני העדפתי את דמבלדור הטוב. בינינו אני מאוד מקווה שבעתיד הם החליטו לעשות המשך של הסדרה ויוסיפו לשם סיברוס סנאפ, כי זה הדמות האהובה עליי בכל הסדרה. חדשות הבובות! לראשונה יוצאת בובת ליקה מבוססת על עולם של הארי פוטר. אומרים שבהמשך יצאו גם בגדים וגלימות מבתים אחרים של הארי פוטר. לצערנו, בדרך כלל קשה להשיג בובות האלה מחוץ ליפן. אבל אולי הפעם יצא לנו מזל? חדשות הבובות! מטל משחררת בובה ברבי סיגנצ'ר קלאודיה שיפר איקס ורסאצ'ה. תאריך יציאה 29 בנובמבר 2023. בלעדי לחברי ברבי סיגנצ'ר. בובה לובשת שמלת מסלול בתצוגה סתיו חורף של אטלייר ורסאצ'י 1994.
בובה הזאת מבוססת על בובה אחרת שניתנה לקלאודיה ליום הולדת ה-50 שלה. אבל לדעתי בובה החדשה נראית קצת יותר פשוט וחבל. חדשות הבובות! חדשות הבובות חייבים לגרום לכם לחייך. זו לארבי. בובת ויניל בנושא אופנת נוער. נראית כמו ברבי הראשונה, אבל בתור זחל. כן, כן, זה לא בדיחה, זה אשכרה פרויקט בקיקסטארטר, שאגב קיבל מספיק תרומות כדי ליצור את הבובה. בובה כבר שוחררה ב-500 עותקים, 250 בלונדיניות ו-250 ברונטיות. כשאני מסתכלת עליה עולות לי רגשות שונות בו זמנית. כאילו זה מצחיק, אבל קצת מפחיד, אבל מגניב. ואם אתם שואלים אותי, אני בכיף הייתי רוצה לקבל את הבלונדינית לאוסף שלי. מראה של ברבי הראשונה זה טרנד מאוד פופולרי, במיוחד אחרי סרט ברבי. לדעתי לארבי השתמשו במראה הזה לא בצורה רשמית. לעומתם, American Girl החליטו לשתף פעולה עם מטל במקום לקבל מהם כנסים, ועשו ברבי בעולם של American Girl. ככה היא נראית. המחיר גדול לדעתי, ממש גדול, אבל אוהבי American Girl וברבי בו זמנית יענו מדבר הזה. אגב, תשימו לב שמחירה שלה מתחילה בדיוק היום, אל תפספסו. חדשות הבובות! בורי פוליפ, בובה שיצאה לכבוד 20 שנה לחברת פוליפ. היא לא יותר גדולה מיד של מבוגר. זו פוליפ שאפשר אשכרה לשים בכיס. עיניים שלה יכולות לזוז ימינה שמאלה. ובובה אפילו יכולה לקרוץ. מייצגת את הסגנון לוליטה גותית נואר. היא מגניבה וחמודה מאוד. הייתם רוצים אותה לאסף? חדשות הבובות! מטל תשחרר בובות חדשות מסדרה מפורסמת בשם רבלד. ספציפית דמויות מלהקת הפופ בשם RBD. זהו סט של 5 בובות וגם גרסה של אותם בובות בבגדי בית הספר. בובות מתכוונות לצאת במאי 2024. אבל כבר עכשיו ניתן להזמין אותם מראש. למען האמת, אני לא מכירה לא את להקה ולא את הסדרה, אבל אחרי הפרק הזה אני הולכת לראות ולבדוק, אולי זה מעניין. יש די הרבה התרגשות לגבי בובות RDB באינסטגרם. אולי הפופולריות שלהן פשוט עדיין לא הגיעה לארץ. חדשות הבובות! הרגע הזה שכולנו חיכינו לו. מי יקבל את בובת מונסטר היי קריפ אובר פאדי טווילה ממני עליו ממש במתנה? אנחנו נכנסים לאתר שממש בצורה רנדומלית יבחר את השם של הזוכה, והזוכה הוא... ייי! עכשיו, כל מה שאני צריכה, בבקשה, תוך שבוע אני מבקשת מזוכה להשאיר בתגובות לסרטון איזושהי דרך, איך אני יכולה ליצור איתו קשר, ואני כבר אדאג להעביר עליו את הבובה. אם תוך שבוע זוכה לא ייתן לנו תשובה, אנחנו נלך ונבחר את הזוכה הבא שייתן לי תשובה. ומכל השאר אני מבקשת לא להיות עצובים, כי אני מתכננת לכם עוד הגרלות. זה כל חדשות של השבוע. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ וללחוץ על פעמון כדי תמיד להיות מעודכנים בכל מה שקורה בעולם הבובות. אני הייתי לנה אנג'לוויל, מדפי הבובות, נתראה בסרטון הבא. ביי!